בגלל הגינדורים שלך. גמרת להתלבש, תוליד מוכרחה להתפוצץ עוד קצת. לא הייתי צריכה לשמוע בקולך. אפשר להתפוצץ, ועכשיו אין נפש חי מסביב. הכל מת. באמת, אמא, עוד מעט נדע מה קורה. דודה צריכה לחזור בכל רגע. תראי, אמא, תראי. מישהו בא. שם בסוף הרחוב. שטויות, את והחלומות שלך. נכון, הנה. אבל מי זאת? מי זאת? אפשר לצאת מהדעת. הייתי רוצה לדעת מי זאת. זו דובצ'ינסקי, אמא. מה פתאום דובצ'ינסקי? זה לא דובצ'ינסקי. היי את, בואי הנה מהר. זאת בטח דובצ'ינסקי. די עם השטויות שלך, תפסיקי להתווכח, ועל כל דבר אני אומרת לך שזאת לא דובצ'ינסקי. עכשיו, אמא? עכשיו את רואה זו דובצ'ינסקי. כמובן שזו דובצ'ינסקי, הרי אני רואה בעצמי, לא?